עם כניסתו של ראש הממשלה, הקהל מתקפש, מתבקש לכבדו בקימה. בבקשה. סליחה. אני מתכבדת להזמין את ראש הממשלה, יאיר לפיד, בבקשה. תודה, בוקר טוב. אפשר לשבת? אפשר לשבת, המורה? הקהל מתבקש לשבת. תודה רבה. תודה. תראו. אבל לא, אם הם קמו, הם היו יותר גבוהים ממנו. אנחנו התעמולה, לא הבנתם? זה אנחנו התעמולה. הפשיסטים. כן. אנחנו הפשיסטים.